דרך מעין יער, דרך שביל בין עצים ובין הרים, מה שנקרא, ואין יותר טוב מלסמל, היער מסמל לנו את אותם פרטיזנים שנלחמו בכובש הנאצי, ביערות, במרחב הזה של היער, של השקט הזה, של הירוק הזה ושל המסתור הזה. פרטיזנים צועדים, אנשים נמלטים ליערות. אגב, היער הוא לא רק היה באופן החיובי של הלחימה שלנו בנאצים, אלא גם הנאצים בחרו באותם יערות לשים את בורות המוות, בורות ההרג, ואיך אומרים, ליד כל כפר מן הסתם יש יער מאחוריו, ואז לקחו יהודים מאחורי הכפר ולתוך היערות חפרו בורות, היהודים חפרו את קבריהם והם הומתו אל תוך הבור. אז, אבל אנחנו כאן מנסים עכשיו להגיע לאנדרטה של הלוחם היהודי, ולא רק היהודי, בנאצים. אפרופו, אנחנו ביום שואה וגבורה. אז אם ראינו שואה באנדרטאות, בדרך כלל סידי אומות העולם, אנחנו רוצים קצת גם לראות נושא של גבורה, ובאמת, מהי הגבורה. מה? אנשים שעוד לא הגיעו. למה? הגיעו, חלק הגיעו מאינטרנציונל למטה, רובן אמר לי, וזהו, כאילו, זה היה בדיוק 4 דקות. החניה היא קצת יותר דקות. ולא רק בנאצים, ובחרתי את הדרך המיטבית בעיניי להגיע לאנדרטה דרך אזור מיוער, כדי להזכיר לנו את הפרטיזנים שנלחמו בנאצים. אז תוך כדי שאנחנו צועדים בדרך גם נשמע איזה שיר שכמובן הוא מוכר לכולם, נכון? לא רק הפרטיזנים. אל נא תאמר הנה דרכי האחרונה, את אור היום הסתירו שמי העננה, זה יום נחשפנו לו עוד יעל ויבוא, ומצעדנו עוד ירעים אנחנו פה. זה יום נחשפנו לו עוד יעל ויבוא, ומצעדנו עוד ירעים אנחנו פה. עמוד השחר על יומנו אור יהל, אם הצורר יחלוף תמולד כמוצל, אך אם חלילה יאחר לבוא האור, כמו סיסמה יהיה השיר מדור לדור. אך אם חלילה יאחר לבוא האור, כמו סיסמה יהיה השיר מדור לדור. בכתב הדם והעופרת נכתב, שירת ציפור הדרור והמרחב, כי בין קירות נובלים שרוהו כל העם, ידיו שרוהו ונתנים בידם, כי בין קירות נובלים שרוהו כל העם, ידיו שרוהו ונתנים בידם. על כן אל נא תאמר דרכי האחרונה, את אור היום הסתירו שמי העננה, זה יום נחשפנו עוד יעל ויבוא, ומצעדנו עוד ירעים אנחנו פה. זה יום נחשפנו עוד יעל ויבוא, מצעדנו עוד ירעים אנחנו פה. נתרכז בהתחלה פה ותכף נתקרב לאנדרטה. אותו גם ביידיש הוא שר אותו. מצעדנו עוד ירעים אנחנו פה, אז הנה הגענו לפה לאנדרטה, ללוחם היהודי, ולא רק היהודי, כמו שאמרנו, בצורר הנאצי. אז בואו אנחנו ניתן מספר פרטים על האנדרטה ועל המקום שאנחנו נמצאים, אחר מכן נתקרב לאנדרטה המקסימה הזאתי, חשובה, מיוחדת ומאוד מאוד עוצמתית, ותכף תבינו גם למה. וממתי היא הוקמה? הכל אנחנו ננסה לומר, מה שאני יודע. פעם הגענו למקום אחר, פעם קודם באנו... לא, איתי באנו תמיד מלמעלה. אין לי מושג. כן. ובכן.
יפה, אז אנחנו ביום שהוא משואה לגבורה, רבותיי, אנחנו תכף נתקרב, נראה, נחזה, כן, זה עוצמתי, זה שואב לתוכה. אפשר גם פה להעביר הדרכה של יום שלם, תאמינו לי, אני יכול, יום שלם רק על האנדרטה הזאת, כי היא מסמלת המון המון מההיסטוריה, מלחמת העולם השנייה, השואה, הכל יש פה. זה באמת אומנות גאונית. אז יוצר האנדרטה הינו גרשון קניספל, גרשון קניספל הוא יוצר האנדרטה, למי שהשם הזה נראה לו, מאיפה הבאת לנו את זה, אז אני כבר אומר לכם, אתם מכירים עוד יצירות שלו כאן בחיפה, בגשר פז, הכיתוב מעל גשר פז זה של גרשון קניספל, רוממה שיש לנו באולם הספורט, בהיכל הספורט ברוממה למעלה, כזה תבליט, זה גם נגיעת ידו וכף ידו של האומן גרשון קניספל, וזה מה שבעצם כרגע אני יודע, יש לו אולי בעוד מקום בארץ גם כן. והוא ניסה להביע זוויות שונות לנושא של שואה, אבל בעיקר בעיקר גם לגבורה. אנחנו נכנסנו פה עם שיר הפרטיזנים, ענת תאמר הנה דרכי האחרונה, דיברנו על היער, נכנסנו דרך היער, הפרטיזנים מסתתרים ביערות, זה נקודה שקל להם יותר להילחם כי הם מוסבים שמה, יכולים להתארגן שם, כי הגרמנים בדרך כלל נכנסים לעיירות ולכפרים, זה רחוק, אפשר להסתתר, אפשר לעשות מערבים. בסמיכות לעיירות גם יש כפריים, מדי פעם אפשר לבזוז את הכפריים לשם אוכל נפש, מה שנקרא, הרי מאיפה מתקיימים ביער, אי אפשר רק להתקיים מפירות יער. אז יש ולעיתים הפרטיזנים נאלצים או עושים את זאת בחפץ לב, הם פושטים על הכפרים הפולניים שקרובים ליער ולוקחים מהם את המזון כדי לקיים את עצמם, כדי שיוכלו להמשיך להילחם. כמובן, יהודים שחיו בסמיכות ליערות, גם בורחים ליער, ובחסות היער וכל הסבך הזה, מנסים להסתתר ביערות. כאשר אני אומר מנסים להסתתר, אפשר לפתח את זה ולפתוח את זה לאלפי אלפי נתיבים וכולי. רוצה לומר, איך אתה מסתדר ביער? מאיפה אתה אוכל? איך אתה מתקלח ביער? מאיפה יש לך לתת עכשיו בקבוק חלב לתינוק? מאיפה יש לך את התרופות שלך? מה אתה עושה אם מישהו נפצע ביער? אם אתה מאבד את דרכך ביער? אין החברה להגנת הטבע ואין את רשות הטבע והגנים ואין ווייז ואין אינסטגרם ואין מפה את שבילי הארץ, אז כאילו לאן אתה הולך עכשיו ביער? וחוץ מזה יש לך איזה מעין אף יהודי ואין לך בדיוק בגדים כי ברחת בחוסר כל בלי מזוודה ואז יזהו שאתה בורח ויעוטו עליך, וחוץ מזה הגרמנים גם עורכים ציד עם כלבים ועם חיילים בתוככי היער, אז כאילו לברוח ליער זה וחד תיק אחד גדול. מה עוד שאתה בורח, השארת משפחה מאחורה בגטו או בכפר, בית גם סיכנת את הנמצאים מאחורה, כי אם ברחת מהגטו האמירה אומרת שבעבור נגיד כל אחד שבורח 10 יומתו, אז האם יש לך או לך את האומץ לברוח? אתה יודע שבבורחך בעצם 10 יתעלו בכיכר הגטו, אז אני בורח ומציל את עצמי, ומה עם האחרים? אחד למען כולם, כולם למען אחד, עיקרון שהוא מאוד מאוד חזק בדבר הזה. כן, לגבי הנושא של האנדרטה, פרטים טכניים שגם כן חשובים לדבר הזה, האנדרטה היא כ-7 מטרים גובהה של האנדרטה, היא ניכרת, היא משמעותית מה שנקרא, ברזל שכזה. והדבר, המוטיב המרכזי באנדרטה כפי שאנחנו רואים, זה בעצם, יש לנו את הטלאי הצהוב הזה שזועק לשמיים, זועק לשמיים שכולם רואים אותו, ולמעלה באנדרטה אי אפשר להתעלם ממנו, לא בתצלום אוויר וגם לא בתצלום קרקע, הוא בולט וזועק. ובעצם מה שאנחנו רואים פה, האומן ייצר כאן בצורה של יתד. זהו יתד. והיתד הזה, אנחנו תכף נטיב לראות ברגע שנתקרב לאנדרטה, הוא בעצם, מה הוא עושה? הוא מנתץ ומשבר את צלב הקרס שבעצם מוטבע בתחתיתה של האנדרטה. אז אנחנו תכף נתקרב, אנחנו נראה את זה. צלב הקרס מנותץ לאלפי רוחות השמיים, לארבעת רוחות השמיים, נקרא לזה ככה, הוא מנותץ על ידי היתד. שאגב, בראש היתד הזה, לא פחות ולא יותר, ניצב לו היהודון המלוכלך, זה עם הטלאי הצהוב למרבה הפלא, שתמיד היה מושפל ותמיד היה למטה ותמיד היה אולטרמנץ' ותמיד רמסו אותו ותמיד התעללו בו, והוא היה בתחתית הרשימה ודאגו לפתרון סופי עבורו,
הוא כרגע בראש ניסה אל על, עם אותו עוד קלון שהיה עליו, והוא זה אשר אוחז ביתד ומנטץ את צלב הקרס, את הרייך בן אלף השנים. הרייך בן אלף השנים לא ממשיך לשרוד, הוא נשבר ומתרסק לרסיסים. החזון הארי נשבר, מתמוסס, מתפרק לאלפי חתיכות. אני מציע שאנחנו נתקרב לאנדרטה ונתחיל, איך אומרים, לזכור אותה. ויש מה לזכור. אנחנו נתחיל מהצד, מהצד פה. כתוב גם בגרמנית? כתוב גם בגרמנית, כן. מה כתוב? אנחנו כבר נאמר, רק בתאווה. נתחיל מהצד ההיסטורי הנכון. והמרחב הזה פה, אבל אנחנו תכף נראה פה גם עוד איזה חלקה ששם הדבר מוטבע ומונצח, הוא דוקטור שמפניאר. דוקטור שמפניאר הוא זה שבשנת 91 חושב לארגן איזה גן למען הלוחם היהודי בנאצים, כדי להראות שבעצם אל נא נאמר כצון לטבח, אנחנו לא כצון לטבח, נלחמנו ונאבקנו בצורר הנאצי. ואז הוא אומר, צריך להקים איזה משהו, פונה לגרשון קניספל שמייצר את המיצג האומנותי הזה. אנחנו מתחילים כאן לראות המון המון מספרים מוטבעים על גבי האנדרטה. אחד מהדברים שמוטבע מבחינה היסטורית, אנחנו מדברים פה על שנת 1933. שמה קרה ב-1933? ודאי, עליית המפלגה הנאצית, עליית היטלר לשלטון. אגב, דבר, תופעה שמאוד מעניינת, אני כל פעם אנשים מתפעמים מחדש, אבל זו האמת. שבבחירות, הוא עלה בבחירות דמוקרטיות, זה בפעם הראשונה, ובאותן בחירות דמוקרטיות, לא יהודי אחד, ולא שתיים, ולא שלוש, ולא עשר, ולא עשרים, אלא מאות יהודים שמו פתק היטלר, אדולף, היטלר, ובחרו בו מי שיער, מי פילל, מי חלם על הדבר הזה, כי באמת, באמת, אני לא אתן כאן שיעור בהיסטוריה, אבל לאור מצבה הכלכלי של גרמניה, מלחמת העולם הראשונה, התבוסה, ההשפלה, ההשפלה הגרמנית וכולי, נכון, אז בעצם ראו בו כמושיע, כגואל, ולכן המון המון יהודים בחרו בהיטלר עצמו. וכאשר היטלר בעצם עולה לשלטון, מתחילים מה שנקרא התהפוכות, מתחילים התהפוכות, והנה לנו כבר מתחילים פה אחד הדברים המאוד מאוד בולטים, מישהו יכול לזהות מה יש לנו פה? שריפת הספרים. נכון, ליל הבדולח ב-38 ושריפת הספרים. שאגב, ליל הבדולח הראה לא רק בגרמניה, הראה גם באוסטריה, אותם בתי כנסת, אותם חנויות של יהודים שנשברים לרסיסים ונבזזים וספרי תורה ובתי כנסת ויהודים נשלחים לדכאו, ובאותה עת גם כן נערכת שריפת הספרים. לוקחים את הספר לכיכר בבל בברלין, ושם באזור, בזון, של יש שם את האוניברסיטה, ויש שם את בניין התיאטרון כמדומני, כבר לא זוכר שמה בכיכר הזאת. כולם, מי שהיה בגרמניה, מן הסתם ראה את אותו חלון הזה שיש ברצפה, עם כאילו ספריות של ספרים שם, נכון? בכיכר בבל שם, ומרחוק אוניברסיטה ותיאטרון ואומנות והכל, לעיני אנשי תרבות ואומנות וסטודנטים ולכל מחיית כפיהם, כאשר המכבי אש רק מוחאים כפיים ומתיזים מים בשביל לשמח את האנשים ולוודא שהשריפה לא תחרוג מגבולותיה ולא תשרוף בתים גרמניים, עומדים ושורפים את הספרים. ותמיד שאני שואל, למשל בבתי הספר, מה שרפו? שרפו את התנ"ך ואת התלמוד ואת ישיבת חכמי לובלין ואת הכל. זה נכון חלקית, כי לא רק שרפו את זה, שרפו כל ספר שסופר והוגה דעות יהודי כתב, כי לרעיון שבא מראש של יהודי, לכתב שנכתב על ידי יהודי, אין ערך, הוא לא שווה, הוא לא בר ערך. זוהי אומנות מנוונת, זוהי תרבות שמטרתה להיעלם מן העולם,
ולכן אף סופר לא יספר את סיפורו, סופר יהודי, ולא ילמד אותנו דברים, אין מקום לדברים האלה, ולכן אנחנו צריכים להשמיד אותם, גם את חפצי האומנות וגם את הנכסים הרוחניים, צאן הברזל של הספרים. ואותם ספרים באמת נשרפים, והנה לנו פה למשל שמותיהם, שמותיהם של סופרים, אריך קצטנר, מי יש לנו פה? ארנולד צווייג, מי יש לנו פה עוד מוכרים? ברכט, פרויד, זיגמונד פרויד, זיגמונד פרויד גם כן, כל הספרים שלו, הוא גם נאלץ לברוח, כל הספרים האלה נשרפים, וכמובן כבר פה בשריפת הספרים אנחנו רואים א' את שריפת הספרים ושריפה בכלל, הרבה פעמים עשו על אדני רכבת ועדנים כאלה כדי להעביר את האש ולסדר וכולי, אבל אפשר גם לומר שכבר מפה אנחנו רואים את המסילה, איך הנושא של יד ושם, הכותרת של יד ושם שעשינו השנה זה מסילות אל האבדון, שם מאוד יפה כזה שנבחר, מסילות אל האבדון, הנה המסילות אל האבדון, ההידרדרות, התהום, המדרון החלקלק כמו שאנחנו מכנים אותו, ברגע שאתה מתחיל להידרדר, מוסרית, אנושית, איך אומרים, השמיים הם הגבול לרעה, והמסילות האלה בסופו של דבר יובילו לאושוויץ. ואמר מי שאמר, במקום שבו שורפים ספרים, שם ישרפו בני אדם. אמר את זה היינריך היינה, אמר את זה, הוא לא אמר את זה בתקופת השואה, זה ראוי לציין, הוא אמר את זה בתקופה אחרת, במלחמה כמדומני בין המוסלמים לעוד איזה משהו ששרפו שם את הקוראן או משהו, ואז הוא אמר, במקום שבו שורפים ספרים, שם ישרפו בני אדם. אבל האמירה הזאת היא נכונה, והיא נחרטה באותה כיכר עם ההנצחה בברלין של שריפת הספרים, במקום שבו שורפים ספרים, שם לימים ישרפו בני אדם. אבל כמובן אנחנו באים ושואלים, נו באמת, אם עושים מדורה של ל"ג בעומר מספרים, האם גם זה יוביל אותנו לשרוף בני אדם? מה העניין בין ספר לבין בן אדם? בין דפים, מילים, ללשרוף בני אדם? עדיין הדרך רחוקה, רחוקה מאוד מאוד. איך זה מוביל לזה? איך A מוביל ל-B? איך A מוביל ל-B? קו ישר. קו ישר. אתה אומר ש... אתה לא שורף את הספר כי צריך חומר בעירה. שורף את הספר בגלל מי שכתב אותו. וואלה. הרוח של הסופר. ואם אתה מבטל ומוציא מהאדם את הרוח מן המפרשים, אז מה נשאר לך? רק אור ועצמות וגידים ושערות וציפורניים. וזה כבר לעשות מנגל על האש. מכאן הדרך מאוד קלה לעשות מנגל על האש. אם משללת מהאדם את כל מאווייו, חלומותיו, רחשי ליבו, הגותו, מה נשאר כבר מהאדם? מה זה כלום? זה בשר עור ועצמות. אז כמה דקות במשרפה, ובסופו של דבר צנצנת, וזה מה שנשאר, כי זה כל האדם. כי זה כל האדם. אז הנה לנו שריפת הספרים, שכמובן העומדים מן הצד מוחאים כפיים ושמחים, בהם פרופסורים וסטודנטים והעיר שושן צהלה ושמחה. אז ככה חברים, כן, אז יש פה גם אמירה של היטלר על האנדרטה, הכל בגרמנית, גם זה בגרמנית. מי ששאל, ואני לא קורא גרמנית לצערי, ולא פולנית גם לצערי, אז א' זה הסמל, סמל הרייך השלישי, המשרד לתרבות, המשרד המיניסטריון הזה לתרבות הרייך ולכל הדברים האלה, ואז הם גם כותבים פה שהכתבים המזיקים והלא רצויים, ככה הם קראו לספרים, הכתבים המזיקים והלא רצויים, והיטלר לא רוצה אינטלקטואלים וכולי. אנחנו יודעים שבכלל אחד מהדברים שהגרמנים עשו גם בפולין זה היה מבצע אבה, כך נקרא המבצע הזה. מה זה מבצע אבה? מבצע אבה היה שבעת הפלישה, הבליצקריג לגרמניה בראשון לספטמבר 1939, הפלישה לפולין, אמרתי? מה אמרתי? סליחה, ברור, הפלישה לפולין, השמש, הראשון לספטמבר 1939, הפלישה לפולין. אז הרי שהדבר הראשון שהגרמנים מטפלים בו זה בכמרים, בהוגי הדעות, בסופרים, באנשי הרוח והמדע הפולנים, כי הם מבינים שברגע ששוברים את שדרת הפיקוד העליונה הבחירה
של הרוח, של העוצמה, של המדע, של התרבות והאומנות, בעצם דלת העם, הם כבר כמו סוכר, הם ימסו בקוס תה בשניות, מה שנקרא. כל עוד עמוד השדרה, החכמים, המלומדים, אלה שיודעים לכתוב בעיתים, בכתבי העת והכל, הם קיימים, יש לנו בעיה. ולכן הם קוראים למבצע הזה אבא, חיסול ההיררכיה המלומדת, המשכילה וכו', וכמובן ספרים זה דבר מלמד ומלומד, ויש להשמידו. אז זהו שריפת הספרים. אבל מצד שני הם גם עשו את כל הצרות של תרבות והכל. אז אנחנו, הנה, אתה אומר דבר יפה, שמצד שני אנחנו רואים שהגרמנים גם אספו המון המון אוצרות תרבות, ספרים ותלמוד, והם עשו את הדברים האלה. אז הגרמנים הרבה פעמים... היה הרי מאבק בנושא של תמונות, הבריחו כל מיני תמונות שהם לא יגיעו אליהם. אז א', חלק הם לקחו לעצמם. ב', הדבר שחשוב לומר, שגם היטלר היה לו רעיון מגלומני, מעבר למגלומניזציה שהייתה לו, שהוא בעצם רצה להכחיד כמובן את כל היהדות ולעשות מוזיאון יהדות ענק בפראג, בצ'כיה, נכון, שזה יהיה המוזיאון לשריד המתואב שהיה עלי אדמות. ושם אנחנו נראה בויטרינה איזה חנוכיה, ושישאלו מה זה, יגידו זה איזה משהו פרימיטיבי שהדליקו אורות בחלונות, איזה שטויות, ויראו איזה קופסת תפילין, יגידו זה איזה משדר קטן של יהודים, וכך יהיה בעצם איזה מוזיאון שמפאר את היטלר שהשמיד את היהודים, מצד שני מעיד על התרבות הקלוקלת שהייתה בעולם, מה שנקרא. אז הרבה דברים, דרך אגב, אצל הגרמנים זה תרתי דסתרי, כאילו צריכים להשמיד את היהודים, מצד שני העבודה של היהודים למדים ולדברים ולמכונת זה, אז לוקחים את זה. לא רק זה, גם עשו באופן כללי, היו מלימים יצרות אומנות מהבתים וכל מיני... זה בוודאי, זה שוד האומנות, נכון. שדדו, נכון. כי חברים, בשואה לא נרצחו רק 6 מיליון יהודים ומיליון וחצי ילדים. בשואה נרצחו שתי שפות. השפת היידיש נרצחה, דוברי היידיש, אמנם לא לגמרי, אבל בסדר. וגם השפת הלדינו, גם היא נרצחה. נרצחו חלומות, נרצחו תמונות, נרצחו חפצי אומנות ותרבות, נכון? שוד האומנות. הרצחת וגם ירשת, גם את הגופות בשעת מותם חיפשו וחיטטו בקרבם, ועקרו את שיניהם. הכל הכל למען הרייך, השערות וכל התעשייה הזאת, את הכל מנצלים בשעת המלחמה, צריך את הכל. סבונס. על הדבר הזה, דרך אגב, זה דבר ש... כן, צריך לעסוק. אומרים שמיהודים לא עשה, נמצא באיזשהו מקום, אני לא רוצה להרחיב על זה, שמצאו שם חביות עם מעין סבון שומן של, של אדם של זה, אבל באופן עקרוני אומרים שזה שומן של שבויים שהיה, ולא לא, לא, לא היה שם יהודים, זה לא דבר שהוא זה. יש מקומות, יש בתי אלמין, דרך אגב, אפופו היינו בבתי אלמין היום, יש בתי אלמין, אני לא זוכר איפה, אני חושב אולי בנחלת יצחק, ששם כתוב, כאן התמנו סבון מאפר יהודים, כאן התמנו סבונים מאפר יהודים, האותיות על הסבונים היו משהו, אני לא זוכר בדיוק, משהו עם I ועוד משהו, J, I, משהו, ויש כאלה אמרו זה ג'ו, זה, אבל ג'ו, הם לא כותבים ג'ו, הם כותבים יודה ולא ג'ו, ובקיצר המון המון... מספיק זוועות בלי סבון. זהו, לא נתייחס לזה, חבל, חבל. אנחנו ניצבים כאן, זאת אומרת, תמונה שבוודאי אומרת דרשני, גופות שמתחילות להיות פזורות ברחוב, חלקי גופות, נכון, מרוצצות, מרוטשות, אפילו עדיין לפני תאי גזים, גם ככה ברחובות, מתו, רוסקו, חוללו מה שנקרא. והנה אנחנו נכנסנו לכאן עם שיר הפרטיזנים, דיברנו על נושא של גבורה, וכמובן יש לנו את הירש גליק ששר, חיבר את השיר על נאט תומר, הנה דרכי האחרונה, את אור היום, הסתירו שמי העננה. זה יום נחשפנו לו עוד יעל ויבוא, ומצדנו עוד ירעים, אנחנו פה. כלומר, יש עוד איזה יום שמה שאנחנו מתאבים אליו, לנצח, להגיע, לתקומה, ואנחנו אבל פה מוכנים, מה שנקרא, לכל משימה, זה שירם של הפרטיזנים, ואם נרצה גם ונרים את עינינו, הרי שנראה פה את הפרטיזן מהפאה הזאת של היתד, שאוחז בנשק, נלחם, שועט אלי קרב, איזה פה פעור כזה של שגרת קרב, או שהוא עד קדימה עם הרובה, עם הכידון, הוא דרוך לקראת מה שנקרא יום פקודה. אם דיברנו על היתד, הצלב המגן דוד צהוב, שעם היתד מרוצץ, אז הנה לנו כאן
תתארו בדמיונכם את צלב הקרס, כן? מה? אני מחפשת את צלב הצלב. הוא למטה, הוא הלמטה, זה הפאות האלה. אם היינו מרימים את היתד ומחברים את כל הזה, היה פה צורה של צלב קרס. כן, שהוא התלפץ, יוניפץ אותו. תהיי במבט ציפור, תסתכלי על זה במבט ציפור. הדבר הזה, החיבור של כל הקוביות האלה, בסופו של דבר, נותן לנו את הקרוס הזה של צלב הקרס. שגם על הסמל הזה אפשר הרי לומר שהצלב קרס שנלקח בסמלם של הנאצים זה סמל שהיה בתרבות אסיה, סוויטקה, היה צלב קרס שבעצם סימל דווקא שם חיים של עושר, מזל ושמחה. עד היום. ואצל הגרמנים הפך להיות סמל של רוע, של איזה משהו שקוצר והורג ועוד ועוד ועוד. אז, אגב, גם בן דוד אמרו שזה מהמזרח, זה סמל עתיק. לא יודע, לא יודע מה לומר. מהמזרח הרחוק. לגבי הנושא של המגן דוד, של הטלאי הצהוב, כמובן זה היה עוד קלון ליהודים. אבל תתפלו שהיה עיתונאי, כמדומני זה היה עיסוקו העיקרי, בשם וולטר וולש, לא סגור על ההיגוי המדויק של השם שלו, שהוא דווקא כתב כתבה בעיתון, סעו בגאון. כך הוא קרא לענידת הטלאי. הוא אומר, סוף סוף אנחנו יכולים ללכת ברחוב, שכולם יראו שאני יהודי. אני לא מתבייש בזה. כמו איזה ציציות בחוץ כזה. אני הולך, כולם יראו אותי. והצבא שהיה פעם, שהיה פחות דתיים, חצם כיפה, עמד, מברך ברכת המזון, שכולם יתפוצצו שיראו שאני יהודי. כן? היום זה כבר דבר שבשגרה. אז הוא דווקא הפך את זה, איך אומרים, פונק פקרט הוא עשה, כאילו, מה שנקרא, בדיוק ההפוך הזה. הוא בא ואמר, חברים, מה אתם מתבאסים? טלאי צהוב זה? תתגאו בדבר הזה. זה כמו ללכת עכשיו עם טלית ברחוצות, ברחובות, שיראו ששבת, שיראו שאני יהודי. אז כל אחד בעיניים שלו, אבל בוודאי, בוודאי שזה היה עוד קלון, ואנשים, חלק מהם רצו להסיר את זה לפני יציאה, והחביאו את זה, אבל ודאי שגם היה עונש מוות על מי שלא ילך עם הטלאי הצהוב. אגב, בגטו נהיו פתאום בעלי מלאכה, בעלי אומנות חדשים, מוכרי טלאים. יש תמונות שמראות, אין לי את התמונה כאן להראות לכם, אדם הולך עם מנסה כזה על ה... כמו חגורה כזאת עם... כמו מוכר גלידה, ושם יש לו גלגלים שעליהם טלאי צהוב, שהוא גוזר את הטלאים לאנשים ומשלמים לו על זה. כי בבית אין לך מכונת תפירה, את לא יכולה להביא מאיפה יש לך בדים צהובים, מאיפה יש לך סנטימטר, יש גודל של סנטימטרים כמה הטלאי צריך להיות. אתה לא יכול לעשות טלאי כזה קטן, צריך להיות לו איזה גודל, קוטר וכו'. אז הוא היה לו את האמצעים האלה, לא יודע, לקח, גנב, היה לו, השיג במחתרת, והוא ייצר אותם, ובעבורם קיבל כמובן כסף. אז זה לגבי הנושא של הטלאי הצהוב. אגב, ראינו בתמונות שם במשפחת אולמה, אני מזכיר לכם, סרט שרבול גם, עם מגן דוד. חלק מהמקומות היה סרט שרבול, חלק זה, לא ניכנס לדבר, שטחי הגנרל גוברנמנט ועוד, כל מקום היה לו את הציוויים הייחודיים שלו. סרט זה גם לא היה של הקאפו? היה גם סרט קאפו. כל בעל תפקיד באופן עקרוני נעשה סרט שרבול עם הגדרת התפקיד שלו. כן. אוקיי. יש לנו כאן, חברים, האומן גרשון קן קניספל, תכננו ביצע את האנדרטה, זה החתימת... מה שנקרא, לא חתימת ידו, אבל הכיתוב שזה. רוצים לשמוע סוף לא כל כך נעים. הוא נפטר ערב עשרת הלוט, ולא זכה. לא זכה. עשה את כל האומנות המטורפת הזאת. באמת, באמת שעות אפשר לעמוד פה ולחקור את האנדרטה. הוא לא זכה לעשרת הלוט הזאת. אז כן, כמובן הצבע השחור שולט פה באנדרטה. אפור, שחור, כאב, ימי חושך, אופל, הכל מתחתי, הכל גרנדיוזי. אין רכות באנדרטה, אין אנושיות באנדרטה. היא זועקת, היא כואבת, היא פוגעת, היא מנתצת. היא מראות זוועה, מה שנקרא לראות פה, בראש כל חוצות. למען כל מי שבא פה לפארק הזה וזה, יראה את זה. יראה את זה. ולצערנו, לא כל מי שבא לפארק גם מתרגש מהדברים האלה. וגם בתקופות ההם, לא כל מי שעבר ברחובות הגטו וליד הגטו התרגש מהמראות שאנשים מתגוללים בראש כל חוצות, במערומיהם, חתוכים, חלוקים, ואת אף אחד זה לא עניין. הצהוב הזה, נכון, אני מסכים איתך, בהחלט. הוא זועק. כן. לא פחות ולא יותר, אם דיברנו על שיר הפרטיזנים,
אם נקביע את עינינו, הוטבע גם כן באנדרטה באופן גאוני שירו של שלונסקי. על דעת עיניי שראו את השחור למסו זעקות על ליבי השחוח, על דעת רחמיי שהורוני למחול, עד באו ימים שאימו מלסלוח, נדרתי הנדר לזכור את הכל, לזכור ודבר לא לשכוח. שימו לב, על דעת עיניי, על דעת עיניי, מאוד מזכיר את הקטע של כל נדרי, נכון? על דעת המקום ועל דעת הקהל, נכון מאוד. כי יש פה נדר, אנחנו עושים התרת נדרים ביום הכיפורים, נכון? כל נדרי ושרי ועל דעת המקום ועל דעת הקהל, והתרת נדרים. ופה בעצם שלונסקי אומר, לא, נדרתי הנדר, אני נודר נדרים, אני לא מפר את הנדרים, נדרתי. לזכור ולא לשכוח. זה מחד. מאידך, על דעת רחמיי שהורוני למחול. עד באו ימים שאימו מלסלוח. אז תחליט, אתה רוצה לזכור ולא לשכוח, אתה רוצה למחול, אתה רוצה לסלוח, איפה אתה חי בטולרנס הזה, מה שנקרא, בדברים האלה? איפה אתה, באיזה צד אתה, של הלזכור, בצד של הלמחול? האם הגיעו ימים לסלוח? האם האלה ימים של לזכור? זיכרון השואה, כעבור 80 שנה, זה כבר הילדים של הנאצים, אז אני לא מוחל להם, אני כן מוחל להם. המון נקודות למחשבה שכנראה לא ייפטרו פה, אבל חשיבה שלנו, איפה אנחנו עומדים? זיכרון השואה, שכחה, מה לזכור, מה לשכוח, כן למחול, לא לסלוח, יש לי רשות למחול, יש לי רשות לסלוח. כן, אגב, לא מצוטטות פה כל מילות השיר. השיר המקורי בסופו של דבר, יש עד יחזור לסורו, לסורו ומאום לו אלמד. יש מילים נוספות שלא הוטבעו פה, שבעצם שלונסקי בא ואומר בסופו של דבר, כאילו באיזה סימן שאלה, האם העולם למד מהדבר הזה? האם באמת never again? או שזה, איך אומרים, ההיסטוריה חוזרת. אם רק אנחנו פותחים את ערוץ 12, 13, 11, CNN, IBM, מה? אנחנו אומרים, אנה אני בא. זכרתי, לזכור, לא לשכוח, למחול, על מה אנחנו מדברים בכלל? על מה אנחנו מדברים? ההיסטוריה חוזרת. אז בואו רגע נשמע את השיר על דעת עיניי. בטח מכירים, אני לא מחדש לכם, אבל זה המקום. אברהם שלונסקי. כן. שלונסקי, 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 שלונסקי. כן, טוב, אני חושב ש... בקולו של יזהר כהן זה בסדר לשמוע אותו? מי? אני אוהב בקולו של יזהר כהן. למה זה טוב לישם? מה? תחליט כבקשתך. אבל בואו נשמע את יזהר כהן, אני חושב ש... הוא עושה, אפשר לעמוד בצל, אפשר רגע לעמוד בצל. ומה הבעיה עם יזהר כהן? לא בעיה ביזהר כהן. לא, אבל אתה לא שאלת אותנו על שום מומן, אז אני... תביא כבקשותך ברגע זה. על דעת רחמיי שהורוני לפעול עד שבאו ימים שאני מסלוח. על דעת עיניי שראו את השכול ועמסו זעקות על ליבי השחוח. על דעת רחמיי שהורו עד שבאו ימים שאני מלסלוח. נדמתי הנדר לזכור את הכל, לזכור ודבר לא לשכוח. נדמתי הנדר לזכור את הכל, לזכור I do.
את שוכל בוני, את כולם, את כולם. עדי יחולו כל שבדי מוסרי, עד שבאו ימים שאיימו מלסלוח. שבאו ימים שאיימו מלסלוח. כאן את השיר מפתי, קצת אילוץ הזמן, אבל נדרתי הנדר לזכור את הכל ודבר לא לשכוח, כך שר לנו יזהר כהן, מילים של שלונסקי. אנחנו נתקדם על האנדרטה ונצפה בעוד כמה מוטיבים שקיימים בה. אוקיי, אז כמובן התמונה הזאת גם כן, איך אומרים, חוזרת על עצמה במראות ובמראות שונים, אנחנו קשה מזעזעת להחריד. מי שיודע לקרוא גרמנית, אבל לא צריך יותר מדי לקרוא גרמנית, כי התאריך 10.11.1938 מכונה הקריסטלנאכט, אז הנה מופיע לנו פה הקריסטלנאכט, ליל הבדולח, אותן זכוכיות שמתנפצות. יש פה האומן על המצבה שם כמו שברים כאלה חתיכות, מזכיר את אותם אלפי זכוכיות שהתנפצו, שאגב מי שהיה צריך לסדר את החובות, לנקות אותם ולתקן את הכל, זה היה כמובן היהודים. וכאשר היהודים אמרו אוקיי, נפנה לחברות הביטוח ונתבע אותם כדי שישלמו לנו את הנזק, אז אמרו להם אין בעיה, תתבעו את חברות הביטוח, אבל הכסף חוזר לגרמניה. אז תחליטו מה אתם עושים, בכל מקרה אתם לא תישארו עם כסף. והיהודים נאלצו במו ידם לתקן את מה שעוד ניתן לתקן. אם אנחנו ממשיכים, הרי שאנחנו 1945 זה סופה של המלחמה, אבל לפני... מה? רגע, אנחנו לא נרים את ראשנו כי יש לנו פה עוד בדרך, ואחרי זה נרים גם את הראש, נכון? זה גם סופה של המלחמה על לנינגרד, סטלינגרד, אבל יש לנו כאן בצד, בפאה הזאת, גם את שמות המחנות, אפשר לבוא ולראות. יש לנו פה, כתוב לנו כמובן בגרמנית, בכתב הגותי, אושוויץ, בירקנאו, אורנבורג, דכאו, טרזנשטאט, ברגן בלזן, מיידנק, טרבלינקה, היום ראינו אבנים מטרבלינקה, באנדרטת רדום, בבית העלמין, וכמובן בתוך המחנות, בליל של אנדרטת הנעליים, מי שהיה בדנובה, בבודפשט, נכון, אנדרטת הנעליים, אותו צלב החץ, מפלגת צלב החץ ההונגרית, עם הורטי שם בהונגריה, לוקחת את היהודים, קושרת אותם בשלשלאות, זה לא הגרמנים, זה ההונגרים, קושרת אותם בשלשלאות על שפת הנער, מורידים להם את הנעליים, את כל חפצי הערך, זורקים אותם למים, וגופה מושכת גופה מושכת גופה, ואף אחד לא יכול לשרוד את הנער של הדנובה, וכולם שוקעים במצולות, טבעו במצולות כמו אבן. אז זה הצבא ההונגרי, צלב, מפלגת צלב החץ בהונגריה, אבל כמובן גם במיידנק, בכל המחנות, שוד הרכוש, הנעליים של הילדים, של האישה, של הגבר, נעלי חתונה, נעלי הליכה, נעלי ריקודים ועוד ועוד, נעלי תינוקות, כל הדברים האלה נמצאים שם. אגב, חלק משופץ, מנוקה, וחוזר לברלין. חוזר לברלין, חוזר לגרמניה, חוזר לכל המקומות ברחבי גרמניה לטובת המאמץ המלחמתי. ישנו איזה סיפור על איזה אימא, אחד מיני רבים, ששולחת מכתב נזעם לרשויות הגרמניות, ושם היא קובלת על כך שהיא קיבלה חולצה של ילד עבור ילדה, והיא גילתה שבאחד מהמקומות בחולצה עדיין יש כתם קטן של דם. אז היא מבקשת שבפעם הבאה ששולחים ביגוד לגרמניה, ידאגו שבניקוי היבש להסיר את כל הכתמים ושתהיה בקרה נוספת כדי שהיא לא תיפגע מהדם שקיים. כלומר, הכתם דם הקטן הוא זה שמפריע לה, אבל זה שכל החולצה היא חולצה של ילד שרצחו אותו לפני יום, זה לא מפריע לה, והילד יכול ללכת לגן עם החולצה הזאת. אז... Mm-hmm. Mm-hmm.
רגע, עוד לא הגעתי אליו, עוד לא הגעתי אליו, to the button. אוקיי. נכון, אכן, מי שרואה, יפה, האומן כתב, 1945, סוף המלחמה, מנסים להילחם, לחסל את היטלר, דרך אגב, נעשו ניסיונות להתנקש בהיטלר, מבצע ולקירי, ניסיון לרצוח עם אותו אחד שבא, שם לו מזוודה מתחת לשולחן עם חומר נפץ, הקצין עם העין הזה כמו משה דיין, יש על זה סרט, ולמרבה המזל של היטלר, השולחן היה מעץ עבה גרמני טוב שכזה, וזה בלם את הפיצוץ, לא כמו בפטריה, ששם זה קרה את האונייה, והיטלר ניצל מהתופת ההיא. כן, כן, אז היטלר קפוט, כן, כולם ייחלו לזה שהיטלר קפוט, היטלר יגמור ב-1945, יגמור, אבל זה היה מאוחר מדי. עוד טבעות, דברים, שיניים, מה שתרצו. אני תמיד בא ואומר, גם בסיורים שלי בפולין, הדיוטי פרי הגדול ביותר והמשוכלל ביותר בעולם היה בבירקנאו, באושוויץ בירקנאו, מה שנקרא אושוויץ 2, מחנה בירקנאו, שם היה מחנה בשם, נקרא מחנה קנדה, מחנה קנדה וכשמו קנו, כי אז קנדה הייתה ארץ השפע והאושר, עד היום, אבל גם, כאילו ארץ שמסמלת הרבה טוב, וכל הרכוש היהודי שנבזז הגיע לשם מויין דוקה. ושם יכלת למצוא את מיטב התכשיטים, מיטב הבשמים, יכלת למצוא שם את מיטב חנוכיות החנוכה ואת פמוטות השבת, יכלת למצוא שם את מיטב הוויסקים שקיימים בכל רחבי העולם, כל סוגי הסרדינים, כל סוגי הספרים בכל הלשונות, בכל השפות, כל סוגי הפרוות, והכל for free, duty free, אבל free for the Germans. חופשי למען הגרמנים, כמובן לא למען מישהו אחר שבעצם לקחו את רכושו, כינורות, פסנתרים, כלי נגינה. ועד היום הזה, שלושת רבעי, אולי אפילו 80% מהדברים האלה, או במעבה האדמה, או שוכנים תוך פאר בביתם של גרמנים, של אוסטרים, של הולנדים, של צרפתים, של רומנים, של הרבה שלים. כן. מאחר ואנחנו נמצאים פה קבוצה שמבוגרת, אני לפני תלמידים פחות אומר את זה, למרות שיש תלמידים שהתעקשו וביקשתי מהם רק שבאמת, איך אומרים, יהיו רציניים מה שנקרא בעניין. כן, אז פה המקום לדבר קצת על סבלם של הנשים במלחמה. אז יש לנו פה בעצם שבויית מלחמה שבעצם על, על, על חזה של אותה אישה רשום פלדורר, מי שיודע גרמנית זה בעצם במילים אחרות זונת שדה. זונת שדה בעצם שהגרמנים היו צריכים גם מה שנקרא פורקן וגם קצת אתנקטה וגם קצת רענון מה שנקרא, אז תפסו את מי שפשקה נפשם וליבם ובעצם אנסו, קשרו, קפטו, תמונה מזעזעת. אגב, לא שחבויים יהודיות, כי החוק הארי בחוקי נירנברג אסר על קשר בין אישי, יחסי אישות בין ארים ללא ארים, למרות שהדבר הזה נעשה גם מחוץ לחוק, בדרכים כאלה ואחרות, באסתר, בהיחווה, כי זה מטמא את הגזע, אם מישהו שאל למה, שמעתי זה למה, כי זה מטמא את הגזע, את הדורות, זה מחליש את, את העוצמה הדורית וכו', הגזע הארי צריך להיות זה יפה, בלונדיני, זה לא איזה שרץ עכבר מתואב אונטרמנץ'. אז הנה לנו הדבר, כי כאו מספרים וכולי. האומן החליט פה כמובן לעשות גם כן דבר בגאונות עצומה. לאישה בעצם אין פנים, מילתה, היא מילתה את פניה, כי מי יכול לסבול את הצער, היא לא יכולה לראות את זה, ואין לה פנים, בכלל הגרמנים הסתכלו על אנשים שהם לא אנשים, אין להם פנים ואין להם עיניים ואין כלום, רוב ה... אתם רואים תמונות, או עיניים מוגדלות, או משהו עם חורים בעיניים, אין פנים, אין אישיות, היא גם מליטה את פניה, כאילו, תעזבו וכולי. כן, והנה, מי שדיבר, דיברנו אז על הגרמנים, על תרתי דסתרי, אז אם הם לוקחים את השורפים ספרים, אז למה הם שומרים? אז גם ככה, הם אומרים שהם מאוד מוסריים, והם לא מוסריים, ואסור עם נשים יהודיות, אבל כן עם נשים איזה. אגב, בכניסה למי שביקר במחנות פולין, אז בכניסה למחנה אושוויץ, בארבט מחפריי, אז מצד ימין שהולכים,
יש עמדה ששם עמדה התזמורת של המחנה, שנגנה את המרשים להלוך וחזור כדי שאנשים יצדרו בקצב למחנה ומחוצה לו לעבודה, כי ארברט מאך פריי, אוקיי? ובצידו השני, אל מול התזמורת, בביטן 24, היה לו פחות ולא יותר בית בושת. כאשר לקחו שם כל מיני אסירות שהן כמובן אינם יהודיות, כדי לשעשע את הגרמנים. יהודיות למיטב המידע ההיסטורי לא היו שם בשל חוקי הגזע, בטח לא במחנה אושוויץ, שהוא מסמל איזה משהו מסודר יותר. כן, וחלק כמובן מן האסירים הלא יהודים, בתמורה לעבודה טובה, למעשים טובים, למשמעת טובה, לעידוד החבר'ה, נתנו להם שם זמן פנוי. ומכאן אנחנו ממשיכים הלאה. חזרנו קצת אחורה לליל הסדר שלנו. היה שם מוישל אחד ששאל מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, שאל את אבא שלו בשיר שכזה, אבא מה נשתנה הלילה מכל הלילות, האם יהיה מוישל ביום מן הימים שיוכל לשאול מה נשתנה את אבא שלו, ואבא שלו משיב לו בכל דור ודור יהיה מוישל איפשהו שישאל מה נשתנה, ואבא שלו יענה לו עבדים היינו. זה גם כן שיר, אני לא אשמיע אותו כרגע, הוא ארוך, אבל אפשר למצוא אותו במשטת. מחליטים היהודים מחליטים בגטו ורשה להילחם ב-19 לאפריל, 19 לאפריל 1943 פורץ מרד גטו ורשה בליל הסדר, כאשר אנחנו בסביב אחד פורץ מרד גטו ורשה, בעיקר הבניין המוכר זה מילה 18 ברחוב מילה ליד אנדרטת רפופורט, שם במסלול הגבורה בוורשה מהאומשלג פלאץ לכיוון מוזיאון הפולני ואנדרטת רפופורט, באמצע יש בונקר מילה 18, שם נלחם אנילביץ' וחבריו ועוד ועוד. משה ארנס כותב על זה גם בספרו דגלים מעל הגטו, הרצה גם כאן אצלנו בנווה שאנן במכון אייפשיץ לפני הקורונה. דגלים מעל הגטו, מניפים דגלים מעל הגטו, דגלים, דגל כחול לבן ודגל אדום לבן. אדום לבן זה דגל פולין, כחול לבן זה דגל ישראל, שני הדגלים זה לצד זה, אבל המורדים הם יהודים. הגרמנים מתפוצצים, איך ייתכן שיהודי מעיז להרים לא רק את ידו, לנופף דגל בפולין, שהגרמנים שולטים שם. כל פולין הרים דגלי הרייך, איך מעיזים? מנסים לראות בדגל, לא מצליחים. בסופו של דבר יש שם לחימה עזה מאוד. צריך להבין שאת פולין, תוך כשלושה שבועות בבליצקריג, בראשון לספטמבר 1939 ועד ראש השנה, ספטמבר, אלול, עד ראש השנה, כובשים את פולין. החגים בפולין בשנת 39 נעשים תחת השלטון הנאצי. בתים מפוצצים, יתומים, אלמנות, הרעב, חולי, מגפות, כבר מתחילות לפרוץ. וב-43, כארבע שנים לאחר מכן, פורץ גטו מרד, גטו ורשה, מחליטים להילחם בגרמנים. עם מה נלחמים? כמה בקבוקי מולוטוב, כמה פיסטולים שכאלה, אין הרי כמעט רוגטקות. מה אפשר להילחם מה לשפוך שמן ורותח על הכבישים? עם זה נלחמים. אבל מעניין מאוד שהפלישה לפולין של הצבא הגרמני ארכה כשלושה שבועות. מרד גטו ורשה החזיק מעמד כמעט חודש, כשלושה שבועות. שימו לב איזה עוצמת הרוח של לוחמינו יהודים. שלושה שבועות לכבוש את פולין, שלושה שבועות לוקח להם להחזיק מעמד, והפולנים לא מצליחים בוורשה להשתלט על וורשה. עובדי עצות, מה עושים? איך אפשר לכבוש את הדבר הזה? לאן שאנחנו מגיעים, זורקים עלינו, חוסמים אותנו, החיילים שלנו מתחילים לפחד להיכנס. ואז מחליטים להביא בחור בשם יורגן שטרופ, כך קוראים לו. אומר, תשמע, אתה חוזר משם או עם יהודים מתים או שאתה מת. קיבל משימה, אי אפשר להגיד לא. הוא מגיע לשם ואז עולה במוחו אותו רעיון והוא אומר, תשמע, ככה אני לא אוכל לנצח, אבל אני אוכל לנצח רק אם אני אעבור בית בית, חדר חדר, בונקר בונקר, תעלה תעלה, ואני בעצם אשרוף את המקומות, מה שנקרא אדמה חרוכה, ואני אזרוק רימוני עשן ואפעיל שריפה שמה, ואז בעצם יחנקו כולם במעבה האדמה ויעלו כלפי מעלה. וזה מה שהוא מבצע במילה 18 באותו בונקר שהתחפרו בו ובעוד בתים, והיהודים בסופו של דבר חלקם מחליטים לבלוע גלולה ציאנית, למות בבונקרים ולא ליפול בידי האויב הנאצי, וחלקם יוצאים החוצה באמת
במעין, תמונה שאומרים שהיא בוימה, במעין ידיים מורמות אל על, אבל כך מצליח יורגן שטרופ לנצח במרד גטו ורשה כעבור שלושה שבועות. המרד הזה נלמד במשך שנים, הוא באמת יירשם לאות מופת בספרי ההיסטוריה, על עם, שואה וגבורה, גבורה עילאית של אנשים שאפשר לומר כמעט בידיים חצופות. תראו מה יש לאישה ביד. סלע, אם די נלחמת אישה, מרימה את הסלע אל על. אגב, אני לא הייתי בטוח שזאת אישה. אין לה תווים של אישה, סליחה שאני אומר, אבל כאילו אתה לא יודע אם זה גבר או אישה, זה שיש כיסוי, אבל איזה גבר נועד, שנראה מוזלמן, נראה שריף שכזה, אי אפשר לדעת. וחוץ מזה, זה בכוונת מכוון, כי גם גברים וגם נשים נלחמו שם. ועם אבנים, ועם בקבוקי מולוטוב, ועם סכינים, ועם הקרבה עצמית, ועם המון המון עוצמה. ויורגן שטרופ לא מסתפק בזה. הוא יודע שעדיין יש מנוע יהודי, שאם הוא לא ישרוף את המנוע הזה, היהדות תמשיך. ומה זה המנוע הזה? בית הכנסת. בית הכנסת המרכזי בוורשה, בית כנסת קלומוצקה, הבית כנסת הראשי שגדולי החזנים היו בו בפולין, עומד לרועץ לנגד עיניו. והוא אומר, אפילו שניצחתי, אני לא יכול לראות את הדבר הזה מול העיניים, זה מנוע, זה אבן שואבת, זה המגנט. הוא הולך ומפוצץ את בית הכנסת, יש תמונות שרואים את, כאילו, את הפיצוץ בתמונה של בית כנסת כאילו בקריסה, ואיזה מנורה, כמו קנה המנורה של בית המקדש, היה בצידי בית הכנסת, נשארה כאילו עומדת על טילה, ועל החורבות של אותו גטו הוא מפקסס אחורה, פקס, הוא מתלגרם וטלגרם אחורה לרשות הממונה ואומר אין גטו ורשה יותר, אין יותר גטו ורשה, אחרי פיצוץ בית הכנסת. הוא היה מילי יומן הרי. הוא מילי יומן, נכון, הוא תיאר את המלחמה יורגן שטרופ, נכון מאוד. זה היה אחרי זה נגדו במשפט. מה? שרף את קריסטלנאך, נכון, לא כל, יפה, הרי נכונה, לא כל בתי הכנסת, הכל. בעיקר באוסטריה ובגרמניה, וגם באוסטריה ובגרמניה, דרך אגב, זה בית כנסת שהוא בפולין. בסדר, גם שם היו פוגרומים והכל. אבל יש בתי כנסת ששרדו, וזה הבית כנסת המרכזי. בסדר? אז מרד גטו ורשה. לא הזכיר אתמול בנט בנאום שלו שני ארגונים שנלחמו? נכון, יש אצי, יש אצי, ארגון צבאי יהודי, ויש את אייל, ארגון יהודי לוחם, נכון. תמיד היה פה איזה עיוות היסטורי, בקיצור מלחמות היהודים, לא ניכנס לפה, אבל נכון, שתי התנועות, משה ארנס. בגלל זה יש לוחמי הגטאות ויד מרדכי בשני קצוות הארץ, בגלל עניינים. ארנס בספרו. הם טוענים שזה פוליטיקה. אבל שניהם שומר הצעיר. ושניהם אותו דבר. ארנס בספרו כותב על זה, באמת על העיוות שנעשה, והוא כותב את זה דגלים מעל הגטו, הוא מתייחס לנתודה הזאת. אוקיי, עברנו את האנדרטה מהכיוונים של האלה, בואו רגע נחזור לזהירות. בנט הזכיר אתמול. אתם רואים את בעצם התוכב וצלב, שימו לב לצלב, כן, תדמיינו בעיניים שלכם את הצלב הזה, את הקרוס הזה שנמצא כאן, אוקיי, הפאות האלה שלו, הצלב הזה, היתק. מה? הצד הזה, זה אמרנו על אותה, על הנשים, כן, זה של ה... כן. סיפורים כמובן בגרמנית, אני לא מבין את הכל, יש על זה גם במכון שלנו אחד, גדעון בן מיכאל, שהיה חוקר אצלנו במכון נפטר, הוא כתב על זה חוברת שלמה על כל ה... יש חוברת הסבר על העניין הזה, כי זה האותנטי, במילים בשפה הגרמנית, האותיות הבולטות. כן, אפשרי, בוא נשים איזה מכשירי. טוב. כן, הדבר האחרון באנדרטה, גם אל על, אולי בכוונה הוא רוצה גם שנגביה את עינינו, אני אומר, זה החלום, זה החזון, זה התקווה, זה העתיד, מי יודע, אני לא שאלתי אותו ולא, אבל באומנות זה בעיני המתבונן. הסוף של גרמניה, הקרב של סטלינגרד ונורמנדי, נכון, נורמנדי ב-1944, הפלישה, וקרב סטלינגרד, לא אכביר פה במילים, לא שיעור היסטוריה, הלחימה, הפריצה, הטנקים, כל הדברים האלה שבעצם בעלות הברית אולי קצת מתפכחות ומנסות להכות בגרמניה ולשחרר את אולה מעל אירופה. לאורך כל הדרך ידעו גם ידעו, יש תצלומי אוויר של האמריקאים, ובעלות הברית היו שדרים, והיו בורחים שברחו מן הגטאות ומן המחנות וסיפרו, סיפרו, רק לא האמינו להם. אמרו, אתה המשיגה, אתה המשיגה מהעיירה. מי אתה? למה אתה בא להטיל מורך בעם?
ולא הקשיבו לדברים האלה, אבל ידעו גם ידעו, והעולם שתק, והעולם ידע, והעולם שתק. זהו, זה מה שנותר לי עוד לומר על האנדרטה. אם יש שאלות, משהו על האירועים, על המקרים, אז אני בשמחה אשיב. זה ברזל? מה זה זה? בטון, בטון עם ברזל. בטון שמצופה באיזה חומר ברזלי כזה. מה זה המספר למעלה? 1,300. אני חושב אולי זה הגדוד, זה די או אחד, אני לא... הגדוד שלהם, הבטליון ה... לא יודע מה זה... Artillery Division. יש מצב, אוקיי, יש מצב, בהחלט, לא בקיעת כדי כך. כן. לא, על הלמיין זה לא, זה אנחנו נדבר על הלמיין, זה לא קו על הלמיין. כן. בסדר גמור, חברים, אנחנו מכאן, איפה ראובן? כאן. נפסת לך... לא, צריך להיות ערוך להדרכות הבאות. מנוחת צהריים. תכף אנחנו... הרב הישיש צוקרמן בא אלינו בשבעה ואמר, אני בדרך כלל לא מכיר ילדים בכיתה ט', אבל גלעד ביקש להיפגש איתי ואמר, צריך לעשות שינויים פה קצת, למדו אותנו קצת יותר אמונה, דברים אחרים. אמר לו הרב, גלעד, אם זה לא נראה לך, תחפש לך ישיבה אחרת. אז גלעד הלך לבדוק את ישיבת חיצים, הספיק להיות שם בדיוק יומיים. שהיה בשמושה. באיתמר, ביישוב איתמר. בשומרון. אהב את השומרון, רצה להיות ליד הבית. ושם מחבל מהכפר צוריף עלה. פוריק. עלה והרג אותו במגרש הכדורסל. לא הלך לשחק כדורסל, הוא גם היה אהב מאוד את המשחק. ואז הוא נכנס אחר כך גם לחדרים שם ורצח עוד את נתנאל, ריאחי וסיטון אברהם. שלושה נערים. ואני רוצה רק לספר לכם, כי דיברנו על הטוב, והשיר הזה נורא, אמרת לי, של הגיבן. גיבן הקדוש. אז גלעד כתב בחיבור שלו וכיתה ט' בישיבה, חיבור ארוך, אבל רק שלושה משפטים שאני חושבת שזה גם מסר. אם תחפש, אבל בסוף הוא אומר ככה, אם תחפש במלאך באדם. אדם, במלאך אדם לא תמצא, אם תחפש במלאך אדם גם לא תמצא, אך אם תחפש באדם אדם, תמצא מלאך. וואו. אז עם המסר הזה אנחנו רוצים גם להיפרד ממכם. וואו. וישננו כאן ילדה מיקיר. בת יקיר. שאחיה יוסף למד עם גלעד. וסיפור מוכר. אז זה גלעד. אם הסכינן בשכול, אני אדבר על השכול שלי. אוקיי. רגע. הפוך לגמרי. רגע. אתם יותר לימנים, אנחנו שמאל. הבוגדים של המדינה. לא, אנחנו בני אדם. לא, אבל... אדם לאדם אמר. אז אתם, אבל מה שקורה במדינה, אנחנו הרי יודעים את הפלגנות, זה לא סתם. בן שלי שמאל, שני טייסים שנהרגו לפני 9 שנים, התרסק המסוק שלהם בתאונת אימונים. ברומניה? לא, תאונת... כולם רק... לא, ברומניה היה תאונה. כל החיים, כל מי ששומע תמיד זורקים רומניה. למה? כי פה שני טייסים מתו, אז זה לא משהו שהציבור כל כך צריך להיות מודע אליו. כשקורה אירוע של הרבה, אז זה תופס תהודה. אז זה סתם שני טייסים. הבן שלי ארז פלקסר, בן 31, ונועם רון, בן 49. נועם רון דתי. ארז שלי חילוני מוחלט, משפחה חילונית, אני אפילו יכולה להגדיר את התניאטיסטי. נועם רון מכיר את הארץ כמו שאי אפשר להכיר יותר, ארז שלי מכיר את הארץ כמו שאי אפשר להכיר יותר. הוא מוחצן, שלי שקט, ביישן, צנוע, שני הפכים, אבל שניהם משרתים בחיל האוויר ומתים בגלל רשלנות של חיל האוויר. אני נאבקתי, זה קרה ב... מרץ 2013 האסון הזה, לא מזמן הייתה אזכרה של 9 שנים. אני נאבקתי 6.5 שנים מול חיל האוויר. הייתה תוכנית המקור של רביב דרוקר, אימא אחת מול חיל האוויר, זו אני. אמיר אשל היה האלוף 5 שנים, חיל האוויר לא הקשיב לשום דבר. עד שקניתי לאייזנקוט, דמות מופת. הסכים לתת לי לעיין בכל החומרים, גיליתי רשלנויות מכל שאי אפשר, ובלי הפקת לקחים. הפקת לקחים זהירה, לא היה הפקת לקחים, כי האג'נדה היא להסתיר מהתאונות אימונים, חיל האוויר לא אשם. האמירה הייתה, את התאונה
אי אפשר היה למנוע. תאונה הזו הקפיצה אותי את הפיוזים שלי, ואז 6.5 שנים אני מול חיל האוויר, התחלף האלוף, הגיע נורקין, הכל השתנה. שמעו לכל מילה, הפיקו את כל הלקחים שאני, בן אדם ממוצע מהיישוב, לא איזה משהו, עלה ישר כשקראתי את החומרים. האם חוקרים המהוללים, חיל האוויר, החוקר הכי טוב בעולם, הם החוקרים הכי... אז הם לא כאלה, והם לא עלו על כמעט על הלקחים הכי פשוטים, כמו לדעת למשל לאסוף תאונות מהעולם שקורים בכלי הטייס שלהם. בכלי של ארז שלי, זה היה מסוק קוברה, מסוק קוברה זה מסוק רב, היו 9 תאונות בלהבים, עליו פשוט נשבר 5 דקות לפני שהם סיימו אימון. התחילו אותו ב9 בלילה, סיימו אותו ב1 בבוקר, 5 דקות לפני שהם מחטו, התרסק, נוצר שבר. השבר נוצר מסדק, הסדק כבר התחיל 3 ימים קודם, כבר היו 10 טייסים שטסו, אחריהם היו צריכים להמשיך לטוס. לא מגלים, לא מגלים בגלל, אני לא אכנה איזה רשוניות. אני עשיתי מאבק מאוד גדול, אני עכשיו מתפארת בזה וכבר מספרת, החלטתי, כי תמיד לא אמרתי. אז הצלתי כבר טייסים ממוות בזה שעוררתי אצלהם את הצורך לפתח מנוע חיפוש של תאונות בעולם. הם לא ידעו למצוא, היה להם מנוע מנוון בצורה מחרידה, לא ידעו על 9 תאונות בלהבים של זה, לא ידעו פשוט, בגלל רשלנויות ובגלל גם חוסר מקצועיות ולא לעבוד עם אינטרנט. אני עם האינטרנט בשנייה אחת מצב. הם לא יודעים. עכשיו הם יודעים, נורקים, אדם משכבה במעלה, לא קיים דבר כזה בעולם. התייחס אליי, הקשיב לכל מילה, הגיב לכל... אי אפשר בכלל לתאר. אם לא הוא, אני בתוך האדמה. והוא הביא את זה כנראה גם לתום ארבעה, כי לאחרונה היה החלפה והם הזמינו אותי, והוא פתאום ניגש אליי ואומר לי שלום, ואני לא יודעת אפילו מי הוא. זאת אומרת, יש רוח חדשה, הם מבינים שגם הורים יש מה להקשיב להם, ולא יכולים לזלזל ולהגיד כמו שאמרו לי, את לא טייסת, את לא מהנדסת, מה את חושבת לעצמך? וכשאני אומרת להם מה זה לאסוף תאונות בעולם, אז אומרים לי, מה אנחנו אקדמיה? מה אנחנו צריכים לדעת? הם מין תשובות הזויות כאלה שאתה לא יכול להאמין שיענו, וזה רק בגלל האג'נדה שלהם, שהייתה כל השנים לסגור מהר מהר תאונות אימונים, להאשים את הטייסים, וההורים האומללים האלה, במקום שהם יקראו, יעשו איזה עבודה, אז הם לוקחים עוד, עוד היגון שלהם, עוד יותר קוברים את עצמם באדמה, כי מתביישים, הבן שלהם אשם במוות של עצמו. וזה לא נכון. עשרות טייסים, אף אחד לא יודע, מאות טייסים מתו בשנות 70 ו-80, כל שנה 25 טייסים היו נוהגים מתאונות אימונים. ותמיד ישימו את הטייסים. ואף אחד לא יודע שלדעתי, אני עליתי על המון תאונות, הרוב זה לא טייסים אשמים, אבל זה מה שעשו להם. כמו אסון הנונדלת שכולכם אולי מכירים, 25 שנה לא נתנו להורים בכלל לעיין שם בתחקירים, נתנו להם משהו עלוב ואף אחד לא נענש, והשימו את הטייס, ואחרי 25 שנה, כי היו עוד משפחות שקצת עשו שם דברים, הגיעו למסקנה, היה משקל יתר, היו מיליון שגיאות בתוך הדבר הזה, והטייס לא היה בכלל אשם. אבל בסוף מצאו 3 מחיל האוויר, אחד נחמיה דגן, משהו שמצאו שהוא השם, אבל אחר כך הופך להיות תת-אלוף וראש החינוך, אני יודעת מה. ומתנפל אליי, כשאני עשיתי את התוכנית המקור, כל הטייסים היו נגדי. כתבו לי דברים איומים. ואפילו חברים של ארז, הם אמרו, אנחנו מאמינים על עיוור על חיל האוויר. זה החינוך שנותנים שם. ואני, הניסיון שלי היום זה לפקוח עיניים, שהיא לקבל אחריות על החיים גם. לא יכולים להיות כאלה שמכניסים להם. זה פשוט לא יתואר, אבל חיל האוויר, לדעתי נורקין, שינה הרבה דברים. הוא מחדיר מהם תאונות ניתן וצריך למנוע. אין אמירה כזו שאתה תאונה לא ניתן למנוע. אין אמירה כזו, אין דבר כזה. אז לפחות אני אומרת, התאונה הייתה מיותרת, סתם בזבוז חיידיים, אבל אני היום מרגישה שאתם אומרים, מנפש אחת, מאיך אתה אומר? כולם מציל נפש אחת, כי יותר עולם לא. אז אני כבר הצלתי את הסימי מהוות, כי בהרקול, כי כן, כן, וזה חלק. אנחנו מודים לכם. תודה, תודה, תודה.